אלה גלת עם פרק ה', אלה גלטים עם פרק <-Hey> ה', <אלה גלטים פרק -Hey> חירותו של המאמין במשיח. מפסוק <מי> א', <המשיח>, המשיח שחרר אותנו אלי חירות, לכן עמדו ואל תיכנעו שוב לעול לא העבדות. אל תיכנעו שוב לעול לא העבדות. מתי קיבלנו חירות? חירות קיבלנו בפסח. עם ישראל בפסח יצא מן המצרים ואנחנו יצאנו מן המצרים הרוחנית שלנו בחג הפסח. ישוע מת על העץ בפסח ואז אנחנו יצאנו מעבדות לחירות. אמן? פסח נקרא חג החירות. אז שאול השליח אומר המשיח שחרר אותנו אלי חירות, לכן עמדו ואל תיכנעו שוב לעול העבדות. איך אנחנו יכולים לחזור לעבדות? זה מאוד מעניין. אנחנו יכולים לחזור לעבדות, ואיך זה מתחיל? אנחנו חייבים להבין את זה. אנשים חושבים שאם חלילה מישהו חוזר לחטא, הוא חזר לעבדות. זה לא מדויק, זה לא בדיוק. זה לא בדיוק. עבדות פה זה לחזור למשהו מסוים שבאמת קדוש. עוד פעם, זה פרדוקס. זה לחזור למשהו שהוא קדוש. זה לחזור לעול התורה. התורה הקדושה היא וגם מצווה הקדושה. תראו מה אומר שאול השליח. אני שאול אומר לכם שאם תימולו לא יועיל לכם המשיח. אני חוזר ומעיד בכל איש אשר אמול, כי חובה עליו לשמור את כל התורה. על מה הוא מדבר? הוא מדבר על האנשים אשם, אשר חושבים שאם נעשה ברית מילה אז אנחנו באמת הושלמנו, אנחנו באמת השלמנו את, את הישועה של אדון ישוע. זאת אומרת, אנחנו, הם רצו להוסיף משהו לחסד. הם רצו לשים משהו משלהם. הם לא הבינו, היו שליחי שקר שאמרו להם, אם לא תימולו, אם לא תעשו ברית מילה, אתם לא שלמים במשיח. זאת אומרת, הקורבן של המשיח לא מביא שלימות. אתה צריך להוסיף משהו. זה לא משנה אם זה ברית מילה או זה משהו אחר. אתה יכול להוסיף משהו משלך. זאת אומרת, אתה, אתה יכול להוסיף דבר קדוש. אם אתה לא מתפלל חמש שעות ביום, אז אתה לא מושלם. יש כאלה אנשים שחושבים כך. השלמות שלנו... לא שייכת לשום דבר משלנו. השלמות שלנו שייכת רק לקורבנו של המשיח. המשיח שחרר אותנו מעבדות לחירות. אנחנו כבר בחירות, כבר בני האלוהים, בני החירות. אנחנו בני בית אלוהים. ישוע המשיח הוא אבן הפינה. אנחנו בני בית אלוהים. בני בית אלוהים זה בני החירות. מעבדות לחירות. אם אתה בחירות אז אתה מושלם, לכן כתוב באלה עברים שהוא עשה אותנו שלמים, מושלמים, בקורבן אחד. אמן. אל תחשוב שאם אתה עושה משהו או לא עושה משהו, אתה תהיה מושלם. אתם המבקשים להצדק בתורה, נותקתם מן המשיח, נשמטתם מן החסד, ואנחנו ברוח על יסוד אמונה מייחלים לתקווה פרי הצדקתנו. הוא מדבר פה על צדקה. דרך אגב, ישעיהו הנביא אומר לנו דבר מאוד מעניין. מה אומר לנו ישעיהו הנביא? ישעיהו הנביא אומר לנו שאנחנו קיבלנו בגדי הישועה, בגדים של ישועה, ומעיל צדקה. הלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעתני. ככה אומר אה, ישעיהו הנביא. מה זה הלבישני בגדי ישע? דרך אגב, אנחנו זוכרים בבראשית פרק א', סליחה, פרק ג', בראשית פרק ג', אנחנו זוכרים שאדם וחווה נפלו בחטא, נכון? מה, איך הם נפלו בחטא? אכלו מן העץ דת טוב ורע. הם אכלו מהעץ הזה. היה שם עץ החיים גם. אבינו שבשמיים או אלוהים חיים לא אמר להם אל תאכלו מן העץ. ואנחנו יודעים שהעץ הזה הוא מסמל את ישוע המשיח. אמן, עץ החיים. עכשיו, אנחנו יודעים שגם על העץ הזה כתוב בהתגלות. עץ שמעלים שלו מקבלים רפואות. הגויים יבואו ויקבלו רפואות מפרי העץ, מהעלים שלו וכולי וכולי. עכשיו הם נפלו בחטא, לפני כן הם היו ללא בגדים. כתוב, ולא התבוששו, לא התביישו. למה? כי כבוד האלוהים היה עליהם. עכשיו הם נהיו ערומים. והם התביישו, ומה הם עשו לעצמם? עלים, עלים של טעינה. אלוהים לפני שגירש אותם, הלביש אותם, במה? באיך כתוב שם? יש שם מילה מסוימת. לא בגד, כותנות אור, לא יודע מה, לא זוכר בדיוק. עכשיו הוא הלביש אותם באור. זאת אומרת שאלוהים הביא קורבן. למה? כי חשוב להבין מה שאומר לנו הכתוב. הכתוב אומר לנו שלשלם צריך על החטא, ודמי הדמים, כן? דמים. אנחנו יודעים שדמים זה, זה בעצם בתנ״ך זה כסף. זה משהו שמשלמים עם זה. עכשיו, כשאתה חוטא אתה צריך לשלם על זה. חוטא הוא ימות, כך כתוב. המחיר של החטא הוא מוות. מוות. עכשיו אלוהים הלביש אותם באור. מאיפה הוא הביא את זה? הוא, הוא... בטח שהוא הביא קורבן עבורם בעצמו. זה קורבן הראשון שאנחנו רואים בכתובים. אבל אתם יודעים מה? שיש קורבן לפני כן. עשה האלוהים שנצלב לפני ושאת תבל כתוב. לפני שהכל קרה, עשה האלוהים ברוח כבר נצלב. הוא הלביש אותם, וככה גם בחג הפסח. בצלב, מה קרה איתנו? תראו, יש שני דברים שאנחנו... חייבים להבין, דבר ראשון זה מות המשיח, זה מוות של ישוע. מה אלוהים נתן לנו במותו של ישוע כשהוא מת? גאולה. אנחנו כולנו היינו ערומים, בלי כבוד האלוהים. הלבישני בגדי ישע. מה זה ישע? ממילת ישועה. ולכן מלאך אמר למרים, תקראי לו ישועה. כי הוא מה יעשה? יושיע את עמו מחטאיו. אמן. בגדי ישע איפה קיבלנו? בגדי ישע קיבלנו כשישוע מת על העץ. הוא הלביש אותנו. ישר כשיש קורבן יש הלבשה. הלבשה של ישועה. אבל איפה קיבלנו מעיל צדקה? יש שני דברים. מעיל צדקה קיבלנו כשישוע ביום הראשון קם לתחייה. שם קיבלנו צדקה של אלוהים ואם אנחנו רוצים להוסיף את הצדקה שלנו למעשה הזה אז אנחנו נשארים בעצם תראו מה הוא אומר אתם המבקשים להצדק בתורה נותקתם מן המשיח נשמטתם מן החסד אתם יודעים שמיטה וואו זה, זה משהו מה שהוא אומר פה הוא אומר נותקתם זהו אתם לא עם המשיח ואם אתם לא עם המשיח החסד לא פועל. לצערי הרב יש רבים כאלה היום בגוף המשיח והם לא יודעים שהם כבר נותקו. החסד לא פועל עבורם. <coughs> ותראו שכן במשיח ישוע אין חשיבות לא למילה ולא להרלה, אלא לאמונה הפועלת בדרך אהבה. זה סלוגן של הקהילה שלנו. כן? האמונה פועלת דרך, בדרך אהבה. מרוצתכם הייתה טובה, מי הניע אתכם מלציית לאמת? תראו, דרכו של משה, משה הביא לנו, מה משה הביא לנו? תורה. ובמשיח ישוע אנחנו קיבלנו חסד ואמת. עכשיו כשאנחנו לא שומרים על החסד הזה, זה אומר שאנחנו לא מצייתים לאמת. כולנו רוצים לציית לאמת, כולנו רוצים להיות באמת, כולנו מכריזים את האמת, כולנו עומדים, אומרים שיש אמיתות רבות, אבל אמת של אלוהים אחת היא. זה נכון, היא אחת, לשמור על החסד שניתן לך במשיח ישוע. אם אתה לא שומר על החסד, אז אתה לא מציית לאמת. אולי יש לך אמת משלך, אבל היא לא של אלוהים. כי אלוהים לא, אלוהים, <coughs> סליחה, הוא לא מבדיל חסד ואמת. זה חבורה, זה שם המשיח ישוע. שם של המשיח, גם הרבנים אומרים, גם חכמים של ישראל, שם, אחד השמות של המשיח, זה חסד ואמת. לכן יוחנן מבין את זה, יוחנן התלמיד, כי הוא היה, הוא היה יותר חכם מכל המקובלים. יוחנן התלמיד היה יותר חכם מכל אלה שיודעים היום פרדס, בוא נגיד ככה, סוד, העמוק. יוחנן היה יותר חכם. למה? כי בו פעלה חוכמת אלוהים. עכשיו, יוחנן אומר, שישוע הביא לנו חסד ואמת. למה? כי זה בא ביחד. אתה לא יכול לקבל את המשיח ולחיות תחת עול התורה. לכן המשיח אמר לך ואמר לכולנו, קחו לי כי קל הוא, העול שלי הוא קל. למה הוא מדבר על העול? המשיח מבין מה הוא מדבר, כי הוא בתוך ישראל, הוא נולד מישראל. הוא אומר יש עול של התורה ויש עול של שלי, של המשיח. אתם לא יכולתם לחיות תחת עול התורה. התורה שהיא קדושה הביאה אתכם למקום שאתם הבנתם שחוטאים אתם ואתם צריכים פתרון. יש אנשים שאומרים בסדר, קיבלנו את המשיח, את הקורבן, הוצדקנו, עכשיו עלינו לשמור את התורה. אם עליך לשמור את התורה, אז למה אתה צריך את המשיח? למה, אם אתה צריך לשמור את התורה, למה היית צריך... אתה צריך את המשיח כי אתה לא יכול לשמור את התורה. ועכשיו למה אתה צריך את המשיח? כי רק הוא יכול להדריך אותך ברוח קודשו איך לחיות על פי אמונה שפועלת בדרך של אהבה. עול של המשיח זה עול התורה החדשה של המשיח. כי כתוב ישעיהו מכריז ואומר כי תורה תצא מציון ודבר אדוני מירושלים. זה תורה חדשה ולא תורה של משה למרות שיש לנו תורה של משה אנחנו שמים כל שבת ואנחנו עושים פרשות שבוע כי זה מנהג של עמנו אנחנו דרך התורה מדברים אל העם שלנו כמו שישוע אמר בכל מקום איפה שתחפשו תמצאו אותי אם באמת אתם רוצים לכן על מה אני מדבר היום בפסח במותו של המשיח קיבלנו בגדי ישע, הלבישני כתוב, כמו שאלוהים הלביש את אדם וחווה, אתם שומעים אותי, באור, ככה הלבישני בגדי ישע, אלוהים במשיח ישוע במותו הלביש אותנו בבגדים של ישוע, שלא נתבייש יותר, ש... שאנחנו נלך בעולם הרוחני ולא נתבייש. אבל הוא הצדיק אותנו בתחייתו של המשיח, כך כתוב בברית החדשה, שהאמונה שלנו היא שלמה מפני שישוע קם לתחייה, האמונה שלנו בצדקת האלוהים ולא בצדקתנו אנו. כי ישעיהו אומר שצדקת האדם, הצדקה עצמית שלכם כמו בגד מלוכלך, הבגד אחרי הוא מדבר על זה כך, הוא מדבר שם על שמלה או על, על, על בגד של אישה שאחרי, איך אומרים? מחזור שלה. הוא אומר עד כדי כך זה, ואתם יודעים כשמדובר על המחזור אתם יודעים בתורה, זה טמא בדיוק. אז הוא אומר שהצדקה שלכם, צדקה שלכם זה, זה משהו טמאה. מה זה טמא? שאנחנו נבין רוח של טומאה שישוע גירש כל הזמן. עכשיו אנחנו, עלינו להבין את זה. עכשיו פה חייב לציין משהו, לא לפגוע בנשים, כי רבים אנשים ונשים רבות צופות, חייבים לדעת שישוע המשיח כשהיא נגעה בבגד שלו 12 שנים, היה לה דם. זה גם טומאה. ישוע לא אמר לה, למה נגעת בי? הוא חיפש אותה כי רצה לראות את עיניה, ורצה להגיד לה כמה הוא אוהב אותה. אז לכן פה, אני מדבר פשוט על צדקה עצמית, שנבין. אם אנחנו מוסיפים משהו לפסח של אלוהים, פסח האמיתי על הצלב, לתחייתו של המשיח, אז אנחנו עם הבגד המלוכלך, בגד של טומאה. חבל על הזמן, חבר'ה. מי רוצה את זה? לכן הוא אומר, אם אתם מוסיפים משהו לישועת אדוני מהתורה, אז אתם לא מצייתים לאמת. אני לא, למה אני רוצה לציית לאמת? כי אתם תדעו את האמת, והאמת תשחרר אתכם. למה הרבה אנשים בקהילת המשיח לא משוחררים? בגלל שהם לא מצייתים לאמת. למה הם לא מצייתים לאמת? בגלל שהם לא שומרים את החסד של המשיח, רוצים להוסיף משהו על חסדו של המשיח. הם מושיעים את עצמם, הם אומרים בסדר אורן, קיבלנו, אבל עכשיו עלינו לשמור משהו. לא עלינו שום דבר לא לשמור. עלינו להיות ביחסים עם אלוהים חיים, ודוגמה לכך ישוע עצמו. ישוע הוא עצמו דוגמה. ישוע שמר על יחסים עם אבינו שבשמיים. אמן. הללויה. אמירות שלכם הייתה טובה, הוא אומר. פיתוי זה אינו, אינו מעת הקורא אתכם. מעט שעור, תראו, פסח, פסח, פסח. מעט שעור, מחמיץ את כל הבצק. היה אמברה כי נו מוסתא. מעט שעור, מה עושה? מה נותנת לך צדקה עצמית? אני עשיתי, אני דרשתי את אלוהים, אני זה, אני זה. אתה יודע, אתה מתחיל להתנפח באופן לא טבעי. אתה, אתה, וכולך אתה. ואיפה המשיח? מעט שיעור מחמיץ את כל בצק. קצת, נשים מבינות אותי על מה אני מדבר. ואנחנו צריכים להיות לגמרי כמו מצות. ללא שיעור מחמיץ. אמן. אני בוטח באדון בנוגע אליכם. שלא תעלה על ליבכם שום מחשבה זרה. תראו איך הוא קורא למחשבות האלה, מחשבה זרה. על זה גם להתייחס אליי. מה זה מחשבה זרה? זה לא מחשבה שלך, וזה לא מחשבה שלך. זה מחשבה שבאה מבחוץ. זה לא חיה בך המחשבה הזאת. יאללה מוסייה, לאמברוסטה, יאמברוסוטו. לא, מחשבות שלי, צריך לשבור את זה, צריך... זה לא מחשבות שלך. מי אתה? אתה הבשר החטא שהיית לפני שנולדת מחדש, או אתה אדם חדש. אבל אני עוד חוטא. לא טוב, כמובן שלא טוב אם אתה עוד חוטא. אבל מי אתה? אתה בריאה חדשה, או אתה בריאה ישנה. כתוב פה מחשבה זרה, זאת אומרת, המחשבות באות, כמו שאמרנו. הציפורים באים, אל תיתן להם לעשות את הקן בראש שלך. הם עפים מעליך, אל תיתן להם מקום על הראש שלך לבנות את הקן. זה מחשבה זרה. כשאתה מרגיש את עצמך, אתם יודעים מה זה צדקה עצמית? זה חטא הראשון. צדקה עצמית זה חטא הראשון. איך אתה יודע? חבר'ה, כתוב כך. מה כתוב? מה כתוב? עץ דה טוב ורע. מה הוא הביא? צדקה עצמית. ואיך אנחנו קוראים לזה עוד? גאווה. גאווה. אני ואני ואני. אני חייב לעשות משהו כדי להשלים את עבודת אלוהים. חייב ל... אתה לא חייב כלום. זה מחשבה זרה. זה תוקף אותך, מפני שאתה לא מכיר את המשיח, כמו שלהכיר עליך. כמו שעליך להכיר. אתה רוצה להוסיף לעבודת המשיח, מפני שאתה לא הכרת את אהבה, אהבתו של האב. זה לא נורא, זה בסדר, גם אני לומד עד עכשיו. זה בסדר. זה בסדר. אני רואה איך אני לומד את זה עם הילדים שלי. הילדים שלי, אני רואה, כשאני מפעיל עליהם לחץ, ומפעיל... היום... טוב, דיברתי עם אשתי על משהו, היא אומרת, תן להם זמן, איך נקרא לזה, זמן בדיקה, זאת אומרת, נבדוק, זמן הניסיון, אוקיי, אני, אני שמעתי איזשהו בחור רוסי מדבר, לא מסר, שתי דקות, דברים יפים. אבל גם אני שומע זמן הניסיון ואחר כך אני שומע מישהו שמדבר נטו חסד איזשהו מטיף ואז הוא מדבר על זמן הניסיון הזה הוא אומר ככה אנחנו עושים גם לילדים שלנו וגם בקהילה אנחנו נותנים לך ניסיון ואתה נראה אותך זה לא חסד, שום ניסיון צריכים ללמד את הילדים וכולנו צריכים ללמוד לחיות בחסד או שאתה לומד לחיות בחסד, או שאתה כל הזמן תהיה בניסיונות. אתם יודעים מתי אנחנו בניסיונות? כשאנחנו תחת עולה תורה. כל הזמן ניסיון. הרב עשייה. מחשבה זרה באה אליכם. מה זה מחשבה זרה? צדקה עצמית. אנחנו נעשה ברית מילה. רגע, למה שאול השליח עשה ברית מילה לטימותאוס? כולם מדברים על זה. גם אני רוצה לעשות לכולם ש... בישראל שמטיפים מבשרים כולם שבישראל באו עולים חדשים ולא עשו ברית מילה אני רוצה שיעשו ברית מילה למה? כי אתה לא יכול לבשר ליהודי בלי ברית מילה תסלח לי זה חייב להבין את זה אתה... אבל זה לא משלים את העבודה של אלוהים זה לא בשביל הישועה שלך אתה כבר נושעת אתה, אתה כבר בריאה חדשה תודה לאל אבל אם אתה רוצה לבשר ליהודים לך תעשה ברית מילה זה הכל, חייב לעשות, אני אומר חייב לעשות, אם אתה רוצה לבשר ליהודים, אתה חייב לעשות ברית מילה, כי שאלה הראשונה שכל פעם יהודים שאלו אותי כשהייתי צעיר, אני גם היום הצעיר, ובישרתי להם, לרבנים, אתה נימול? אמרתי בטח, מה זה, להראות לך? לא, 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 אני מאמין, אני מאמין. הראשון מבין על מה אני מדבר. לא ידברו איתך, הם לא רוצים לשמוע אותך אם אתה לא זה. אבל אני מקווה שאתם מבינים על מה אני מדבר. בשם ישוע. מחשבה זרה, ומי שעוקר אתכם יישא את עוונו. מה זה עוקר? המילה הזאת. וואו. יהיה האיש מי שיהיה. פה הוא מדבר שיכול להיות וואו, אל תגיד אורן, לא, לא, אני אגיד, שזה היו שליחים מירושלים אמיתיים. יהיה איש מי שיהיה. וואו. כנראה הוא מדבר פה על פטרוס ועל שליחים אחרים. הם לא היו שליחי שקר. אבל עד שלא שמעו את שאול השליח, לא הבינו את הבשורה עד הסוף. כי שאול השליח, תסלחו לי, גם פגש את ישוע, אולי לא התהלך איתו כשישוע היה עלי אדמות, אבל שאול השליח היה בקיא בתורה יותר מכולם, יותר מפטרוס, מיוחנן ומיעקב, מכולם. אתם מסכימים איתי? אז הוא אומר, יהיה איש מי שיהיה. לא משנה לי, לא אכפת לי מזה. אל תגידו, כי בטח הם אמרו לו, פטרוס אמר לנו, זה אמר לנו, ההוא אמר לנו, לא רוצה בשם, להשתמש בשמות של היום. יהיה איש מי שיהיה. כי שאול השליח, פולוס, נגיד ככה, הוא הבין את הבשורה יותר עמוק מכולם. אני מצטער מאוד. לכן עלינו להגיע לרמה הזאת לא בעזרתנו, בעזרת רוח הקודש, בעזרת החסד של המשיח. רגע, אבל מה עלינו לשמור? ישוע, מה עלינו לעשות כדי להיוושע? מה עלינו? האמינו בבן האלוהים, האמינו בזה ששלח אלוהים. אבל עכשיו, הם מאמינים, מה לעשות? כנסו לעבודה המושלמת, כולה תם ונשלם. <פוף> כנסו לרוח הזאת. תקשיבו, אני רוצה שתראו את זה. הוא אמר תם ונשלם ועשה ככה. מה הוא העביר לנו? מה העביר לנו? הוא העביר לנו את העבודה המושלמת ושלמה של תם ונשלם. <פוש> לכן הוא אחר כך עשה. <פוש> קודם הוא אמר, אחר כך עשה. למה? כי הוא אמר, קבלו שתם ונשלם. ואנחנו אומרים, לא, רגע. רגע, צריך לחפש מה יש בי. אתה תמיד תמצא משהו, אין בעיה. אבל למה שאול השליח אומר, אני מאמין שהוא כתב את זה, י"ב של העברים, להביטנו אל מכונן האמונה ומשלימה, אל מישהו שהוא השלים את כל האמונה, למה צריכים כל הזמן להסתכל עליו? למה? כי כשאתה מסתכל על עצמך, אתה אף פעם לא יכול להתחדש ולהשתנות. כשאתה מסתכל עליו, אתה מתחיל להיות כמוהו. לכן אמרתי מההתחלה, יחסים עם אלוהים כמו אב, כי הוא האב שלנו, ויחסים עם ישוע, כיסא האלוהים שנשא, נשא כבר חטאת העולם. אמן. תגיד, הלבישני בגדי ישע. איפה? במוות שלו. מעיל צדקה יעתני. איפה? בתחייה שלו. הללויה. הם לא טעו. טוב, אני חייב לעצור פה. פסוק 13, אחי לחירות נקראתם רק שלא תהיה החירות אמצעי בידי הבשר, אלא שרתו איש את רעהו באהבה. וארבע עשרה, רגע, רגע, ארבע עשרה, זה מאוד חשוב. הרי כל התורה כלולה במאמר אחד, ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך. אתם רוצים לשמור את התורה? אהבו זה את זה מזה, כל העולם ידע שאנחנו תלמידיו של המשיח. בואו נתפלל. אבינו שבשמיים אנחנו מודים לך על חסד ואמת שניתן לנו במשיח, על אמונה שפועלת בדרך של אהבה. אנחנו נותנים לך כבוד כי אתה ראוי אבינו מלכנו, ודרך ישוע המשיח באים אליך כי אל האב, ואנחנו מקבלים את אהבתך, מקבלים את החיבוק שלך, ומודים לך על עבודה שהושלמה על העץ, על הצלב, ואנחנו קיבלנו ברכת אדוני, ברכת כת אלוהים שאיתה אשיר ולא יוסיף עצבימה וכל הקהילה אמרה Amen. בשם ישוע, אמן